תקשיב, עשיתי את זה הכי מהר שיש לי, זה מזל. כאן הייתי לבד, בלי הרבה אנשים, ואז יום אחד זה קרה. חשפו אותי. מי חשף אותי? לא משנה. ולאחר מכן, הם לא רצו לראות אותי יותר. הם אמרו שהרסו את הקסם של ישראל, ולא רצו לראות אותי יותר, בגלל שיודעים מי מפעיל אותי. וכאן זה סופו המר שלי. לא, ישראל, לא, אל תלך, ישראל! ישראל לא. אתה אומר אצלך זה לא יקרה. כשישראל אומר לך שאם נחשוף אותו, מי מפעיל אותו, זה אומר שישראל יארץ, הוא לא יהיה מעניין יותר. מה דעתכם? זה דעתך האישית ודעתם. אני לא יודע, אחי, אתה צודק, ישראל צודק? אתה מחליט. ישראל, אם נחשוף אותך, אתה כבר יותר... לא, הוא לא צודק. אני לא יודע, ככה החליטו אז. אני חושב שאני עדיין יפיוף. אני לא יודע, ישראל צודק? לא, הוא לא צודק, הוא לא צודק. אתה כבר לא תהיה מעניין? תכתבי לו. זה כבר בעיניך. רגע, ישראל, יש לך... מי מפעיל אותך, ישראל? זה יואב. איפה יואב נמצא? פה. מה זה פה? פה למטה. איך הוא מפעיל אותך? אתה יכול להסביר לי רגע? אתה רוצה הסבר? תסביר לי איך הוא מפעיל אותך, כן. טוב. יש לו שתי ידיים. נכון, גם לי יש שתי ידיים. תרים אותם למעלה. הנה, הרמתי אותם למעלה. את היד הימנית תסגור כאילו אתה מדבר עם בובת קרב, ואת היד השמאלית זה היד של הבובה. אתה מבין? זה הראש שלך, וזה היד שלך? מיהו. וואלה. מיהו. איך יש את הקואורדינציה לסחרן בין שתיהם? עזוב את זה, תראה את זה. שיחכו לו כחלק 3 כי זה ארוך מדי. 3 שעות למעלה. רגע, שנייה. תראה לי משהו מקדים שאתה יודע לעשות בתור ישראל. אני יכול למצמץ. תמצמץ? אתה לא ממצמץ, אחי, אתה שקרן. מה לא ממצמץ? לא מצמצת. מצמצתי. מה אתה עוד יכול לעשות, אחי? תראה לי מה אתה עוד יכול לעשות. תלוי. לדבר. מה שאתה רוצה, מה שבא לך. לדבר. כישרון אחד שיש לך, ישראל. סלת באוויר. תרקוד. יש לי תרגיל ההליקופטר, הראיתי לך את זה. תראה לי את התרגיל ההליקופטר. הוא זה מהידיים. אוקיי, ישראל. אוקיי. לא, זה. ישראל, הראש שלך, אחי. ישראל, תעצור את הדבר הזה, אחי. אומייגד, איפה ישראל? הנה, מסכן. לא, זה. לא, אני יודעת.